Another one. What does that installing kit? Oh, installing kit. Okay. Ah, so we have one. We need to kite like forever. No, no chase. אני עם 0 HP. אוקיי, אז אתה תתאפשר לאחור, אני ממשיך לרדוף. אוקיי, let's go. יש לו איט, יש לו קאמבקס. באמת? כן, אני חושב שנלחמנו בו, נלחמנו בסלאם הזה. Another one. מי יוצא? Take it. Where's that? Boom! The Lord of the Kiss. Another one! Yeah. Oh shit! Yep. Tonight at 11. Drop it! נו, כמה זמן זה? 2,000 years later. לא הצאתי על הפאקינג פויזן. הוא מת. נייס, אני בא מהצד השני. נייס. לא, לא, בוא עליי. אני בא אליך, כן. בוא עליי. תבוא אתה אליי, אני ממש קצת HP. אני הולך למות. אני מבין את זה, אני בדרך. הוא חוזר. יופי. I like what you got. אני רואה את חבר שלו? אני בא. Disqualified. Yes! Wow! Hot damn! Jesus fucking Christ! Wubba-lubba-da-da! Wow. Yeah! Click-click-click-click-click-click! Yeah! Yeah! Say that all the time! הקול שלו נהרס. You juicy as fuck, מה? הקול שלו נהרס. יש לי דאגר, הם, ארמור, קוורטר סטאף. אוקיי! די, פאק, פאק. פאק מי. כמה אתה אוברוויט? 146, רגע, עוד לא הרמתי הכל. החלפת בוץ? עוד לא. אה, את הבוץ כן, את הזה לא. Another one. Okay. Oh. Nine. Bows. Fuck, I fucked it up. Purge. The wall bows. Do kill but don't. Okay, I'm done a little before. No. They want a kite forever. They want a kite. The hash cooldowns. אפשר לקחת להם את הצ'סט. אנחנו לא ממהרים לשום מקום. אין לך עוד סטיקי, גד דמת. לא, אין לי עוד סטיקי. ו-30 שניות לכל ה... זה. לצאת עליו? לא יודע, מתי הם כאילו לא עושים לנו כלום. אני יוצא. יאללה, צא. אוקיי, עושה את ה... יפה. אינביז? לא.
sleep. אני מת. כנראה. כן? יפה עם זה. Killed by K-Noam. לא. Another one. יש פיקאצ'ו? צריך לסגור פיקאי. יש פה קונטקט. פיקאצ'ו? זה הילר ועוד משהו. אוקיי. אתה יכול... מה זה פאק, אני משנה את הפתרה. מה זה חרה הזה? שם את חבר שלו לישון. לא, לא. I'm attacking things. כן, כן, לא, אין פה... They have counter us. Another one. Yes, you go. Contact. Pikachu. I'm gonna suit Pikachu. Yeah, Carrion versus. איזה שיט. אני עושה לו סליט לבחור פה. לא משנה. אמרנו את זה סופר לייף טאץ'. Another one. שני מישהו. Overcharge? Overcharge. יש פה black hands. ו... קרוסבו, לייט קרוסבו, מה אתה רוצה? אני רוצה שתזיין את הבלק הנדס אחרי שנרוקן את התמרים. אתה רוצה שאני ארוקן אותם? כן, דו איט. אופה, גוינג. טוב, הלכתי לשני. אוי לא, אוי לא. אוי לא. ציינת אותו! מדהים. מדהים. It's fun. Breaking a build is fun. Another one. Hey, contact. שתיים. Hey, זה לימים. טוב, I don't know. Overcharge? שיט, אין לי. יש לך? יש לי. אז אני אעשה withdraw. טוב. אתה רוצה לרוקן את המוב של היתרון? אה, לא. אה, זה סקססורס. תן לי, אני מרוקן, אני מרוקן. אתה רוצה עזרה? לא. הוא לייט. צ'סט איז אפ, פרובלי. תערוק. בלאק הנדס. שני בלאק הנדס. אוקיי, תרגיש לך שיוצאת אחד מהם. יוצא עליו, הורג אותו. טוב, יוצא אז. דונק. עשר שניות, נרדוף. נמשיך לדעת. שלוש שניות? שתי שניות? פום! אם אתה נתת לו להרוג אותי בגלל שהערת אותו. מה זה? אם אתה נתת לו להרוג אותי בגלל שהערת אותו. כמעט היית קרוב מדי ונתת לו להרוג אותך. אוקיי, גם. היי, הרגנו שני בלק הנדס. Like, successively? I'm okay with this. חבר שלו היה ממש סקווישי, אני לא יודע למה. היה לו מאסטר קיל. אוקיי, these were...
אני לא אביא אפילו מאות. טוב, 600 אלף. טוב, טוב. Another one. עשית לוט לשניהם? כן. הנה הם באים לך מימין. עשיתי לוט. יש לי 320 אלף רעים. יש לי 320 אלף רעים. שלוש, שתיים, אחד, גו. אי. שהם באים go back we want to fight on our terms, right? We have the loot, we have the vision. What's that? מאיפה הגענו? הוא מהאמצע אולי? לא, קצת שמאל למעלה. קצת שמאל ארוך זה מה? הם באים, הם באים? אנחנו בפנים? כן. גו. לא הפעלתי את הארץ. Thank you, come again. I think this friend learned the lesson, I want to say. Another one! Oh shit, we need to say that. Can? Yeah. How many seconds? 10 seconds. Fire staff and life touch. But life touch is regular, no? Regular. Go? עושה לו סליפ והורגים לו את החבר? כן! נייס! תזדיין, יא לייף טאץ', מה אתה עושה? תיגמר לך מעלה, מה אתה עושה? מה אתה עושה? זה לא. אני עושה לו סליפ? אה, אני לא עושה לו סליפ. קיבלתי גארדיאן בוטס ארבע. אה, ושני אסאסין ג'אק. איזה רביש. This was kind of successful, I would say.